חושבים שעשיתי עבודה מספיק טובה בלהסתיר את האדום על האף שלי? רואים את זה עדיין קצת. טוב, יש לי ממש ממש אדום על האף. חשבתי שקיבלתי ביתה מליה במיטה בלילה, אבל לא, זה לא מה שקרה. מסתבר שהיה לי שם חצ'קון תת-אורי מטורף אחרי שהתקלחתי והייתי במים ממש ממש חמים ועדים, אז הסתכלתי על האף ופשוט הכל התחיל לצאת, אז טיפה לחצתי על זה ואתם לא מבינים, אתם לא מבינים מה קורה שם. אז היי גייז, מה קורה? איזה כיף להיות פה בחזרה אחרי הנסיעה שלי לארצות הברית וקנדה. מי שאולי לא עוקב אחריי ב-Behind the Backsheets ובאינסטגרם אולי לא ראה שנסעתי לניו יורק ליומיים בלבד עם דרמלוג'יקה, ומסתכלתי משם קפצתי לטורונטו לביקור בית קצר. ואם אתם שואלים למה לא היה ולוג מטורונטו, בגלל שפשוט היה לי כל כך מעט זמן להיות עם המשפחה שלי, וזה בעיקר מה שרציתי לעשות. אז אני מצטערת, אני מתנצלת, אבל באמת פשוט נורא רציתי כזה להיות עם המשפחה וזהו. ויש כאן שקית ענקית מספורה. בחיים שלי לא קניתי כל כך הרבה מספורה, אחרי תקופה מאוד ארוכה שלא קניתי הרבה איפור בחול, כי כל פעם אמרתי כזה, אני לא צריכה, יש לי כל כך הרבה איפור. פתאום כאילו נורא נורא התרגשתי לעשות קנייה גדולה, אני לא יודעת, כאילו חזר בי אהבה למוצרים בזמן האחרון. והאמת שגם לקחתי את כל ההמלצות שלכם מהסרטון שעשיתי, שאני מתאפרת עם המלצות שלכם מהסופר פארם, אז ביקשתי שתשאירו לי המלצות לחול, והשארתם לי מלא. אז אני קניתי פה באמת את כל המוצרים על פי ההמלצות שלכם. כמו שאמרתי, שקית ענקית של ספורה, יש לי שקית של דוויין ריד, שזה מוצרי דרוג סטור. עם מה נתחיל? יאללה, בוא נתחיל עם הדוויין ריד, כי זה קטן. טאטו סטודיו ווטרפרוף בראו ג'ל. את כל המוצרי גבות של מייבלין אני מאוד מאוד אוהבת. אני שמה לב שהם נוטים להגיע לארץ קצת מאוחר, אז אני לא יודעת, אולי זה כן יגיע לארץ, אולי לא. יש את המותג Wet n Wild, אז אני קיבלתי המלצה לנסות את הפאונדיישן, בעצם את המייקאפ של Wet n Wild, זה הפוטו פוקוס פאונדיישן, אז לקחתי את זה. ואני חושבת שאותה בחורה שהמליצה לי לנסות את זה, היא גם המליצה לי לנסות את הפלטות של Wet n Wild, אז לקחתי אחד בגוון My Glamour Squad. אם יש לכם אחד מהמוצרים שאני מראה היום, בבקשה תרשמו לי בתגובות, מעניין אותי לראות ולדעת. וגם לקחתי את ה-Matte Face Primer. הבחורה שהמליצה לי על זה לא רשמה איזה פריימר, אז אני הנחתי שדיברת על המט, זה מה שלקחתי. וזה, אני לא חושבת שהמליצו לי לקחת, אבל זה היה נראה לי נחמד, אז אמרתי ננסה גם את זה, ה-contouring palette של Wet n Wild. לגבי מחירים, כל דבר עלה בערך 4 דולר, אז לא יקר בכלל. והיה מבצע על מוצרי מילאני, שזה היה קנו שניים, קבלו את השלישי בחינם, אז קניתי שני שימרים של מילאני, וקיבלתי את הגלוס הזה בחינם, שהוא נראה נורא יפה, זה גלוס שבעצם מנפח שפתיים, אז אמרתי ננסה את זה. אז כן, קנייה כיפית, קטנה אבל כיפית, ולא רציתי באמת להגזים, באמת רציתי הפעם לקנות דברים שבאמת באמת מעניינים אותי, כי יש לי נטייה להגזים. תשארו גם עד סוף הסרטון, כי עשיתי גם קנייה ממורפי, ויש לי גם מוצר ממש ממש מבוקש להגריל לכם ממורפי, אז חכו עד הסוף לראות. אוקיי, בואו ניכנס לשקית הענקית של ספורה. וואו, אוקיי. טוב, מאיפה נתחיל? אז נתחיל קודם כל עם ה-replenishing face primer של Too Faced. זה מהסדרה של ה-Hangover. קיבלתי המלצה לנסות את הפריימר הזה. הוא קצת יותר מיועד לאור יבש ממה שהבנתי, אבל ננסה אותו. את ה-Power Play Foundation של Cover Effects. רגע, למה קניתי את זה? אני לא זוכרת אפילו, אני צריכה לראות את זה כדי להיזכר. מישהו המליץ לי על זה? או שאני פשוט רציתי לנסות את זה? אומייגאד, אני לא זוכרת. אם את המלצת לי על זה, תרשמי לי בתגובות. היו הרבה בקשות לאשלי, תנסי בבקשה את המוצר הזה ותגידי לנו מה דעתך. כי כאילו הם עוד לא ניסו את המוצר נראה לי, והיו גם הרבה המלצות על מוצרים שאנשים ניסו בעבר והמליצו לי. את ה-Tart Chrome Paint, אז זה מישהי, אני חושבת ביקשה שאני אעשה סקירה, היא אמרה לי הצלליות קרם החדשות של טארט, היו מלא, אני ממש הייתי צריכה לבחור אחד, כי אמרתי אין סיכוי, אני לא קונה את כולם, כי יש לי מלא דברים כאלה כבר בבית, אבל צללית קרם מאוד מאוד יפה, יופי, יופי אשלי, אני מראה לך.
מראה לכם את, את הכיסוי, זה לא באמת. אז זו בעצם הצללית, היא נורא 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 יפה, קוראים לזה Top Yacht Chrome Paint Shadow Pot. ועשיתי לזה סוואץ' בחנות, ולכן בחרתי כן לקחת את זה, ואומייגאד. Oh my god, אני אראה לכם סוואץ', הדבר הזה מהמם. A little bit chunky, קצת גושים, אבל אני אראה איך אני אצליח לעבוד עם זה, אבל Oh my god, כאילו, וואו, that's a lot of pigment. בא לי לשים קצת על העיניים היום, למרות שהאיפור שלי יפה, אולי נשים כזה... כזה... יו, אני לגמרי הולכת להרוס את האיפור עכשיו, אבל בוא נשים טיפה פה. אבל לא יפה. או מן, עכשיו אני צריכה מגבון. לא חשבתי שאני אתחיל לגעת בדברים. מילק קוסמטיקס, מילק מייקאפ. קיבלתי כמה בקשות, יש פה עוד מוצר, תכף נמצא אותו. אז זה המאט ברונזר סטיק. לא חושבת שהדבר הזה הולך להיות כאילו מהפכני, אבל אם זה יהיה טוב, אז זה גם טוב. קאבר אפקס, High Performance Setting Spray. האמת שזה לא היה המלצה. אני הלכתי, הייתה לי מוכרת מאוד מאוד נחמדה שפשוט עשינו ביחד את כל הסיבוב בספורה ופתחתי את הסרטון שלי ואמרתי לה, הנה זה מה שהם המליצו, זה מה שהם המליצו, והיא פשוט עברה איתי את כל הדרך. ובאיזשהו שלב אמרתי לה, תקשיבי, אני רוצה setting spray, אבל setting spray טוב. אני ניסיתי את של Urban Decay, והוא כאילו לא ממש מצליח לגמרי לגרום לאיפור שלי לא לזוז ו... בא לי setting spray שבאמת באמת עושה משהו, ואז היא אמרה לי, אני אגיד לך את האמת, לא היה לי נעים להגיד לך, כי הוא הבסט סלר שלנו, ה-Urban Decay, אבל אני גם לא ממש אוהבת אותו, ואם יש אחד שאני אישית מאוד אוהבת, ואני חושבת שלא שומעים עליו מספיק בתעשייה, זה של Cover Effects. אמרתי לה, אוקיי, אני סומכת עלייך, אז קניתי אותו, ואנחנו נראה איך זה יתפקד. מאוד מעניין אותי, כי אני יודעת שאת את הספרי המקבע הדיווי מאוד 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 אוהבים. יש לו מין רעש כזה שמשקשקים, תקשיבו. קיצור, ננסה אותו, נראה מה קורה עם זה. צחוקים. אז בזמן שהייתי שם, המוכרת גם אמרה לי, תקשיבי, אסור לי להגיד לך, אבל את חייבת לחזור מחר, כי מחר ריאנה, כאילו פנטי ביוטי, משיקים משהו. ואני כזה, מה? תגידי לי, אני לא אחזור לפה סתם. היא אומרת לי, לא, אסור לי, אסור לי, אסור לי. ואני כזה, יו, בבקשה, אני... מה? טוב, אז כמובן שלמחרת אני עברתי בספורה, ואני כזה, מה ריאנה השיקה? ואז הם אמרו לי שזה כזה קרם גוף גלו שלה או משהו, ואמרתי, זה? לא משנה, לא יודעת, זה הכי לא עושה לי את זה. בקיצור, זה המצחיק, כי כאילו היא אמרה לי, לא, את בטוח תרצי את זה, והכי לא רציתי את זה. אבל כן לקחתי את ה-Pro Filter Instant Retouch Setting Powder בגוון Lavender, זה הפודרה, קודם כל האריזה, Oh my god, תראו איזה אריזה, זה פשוט, ריאנה. זה בגוון מין סגלגל כזה, וזה אמור לעשות כזה גלו יפה מתחת לעיניים. יש את זה במלא מלא גוונים, יש את זה בירקרק כזה נראה לי, ובננה כזה, ובפיץ' כזה. אז לקחתי את זה לנסות. טאצ'ה, אוקיי, לקחתי מלא מוצרים של טאצ'ה, כי אני חושבת שזה משהו שכולנו שמענו, כל כך הרבה על טאצ'ה בזמן האחרון. ואני חושבת שכולנו רוצים לדעת כאילו מה קורה עם המותג הסופר יקר הזה. אז אני הוצאתי הרבה מהכיס שלי בשביל לנסות ולהגיד לכם סתם, אז זה לא רק בשבילכם, והאמת שמאוד רציתי לנסות אותם גם לעצמי. זה תמיד כיף שאני יכולה כאילו להאשים אתכם, כאילו, it's your fault, זה לא אני. אז לקחתי את ה-Luminous Dewy Skin Mist המפורסם, זה הספרי הזה שבטוח ראיתם שכל היוטיוברים בעולם מסיימים את האיפור שלהם עם זה. תקשיבו, הדבר הזה יקר, אני לא זוכרת בדיוק כמה, אבל... יקר, נראה לי $50 או משהו כזה, אני זוכרת שראיתי את זה ואמרתי, Oh my god, אבל האריזה מאוד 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 יפה ויוקרתית, וכנראה שזה גם חלק מהסיבה לעלות. Let's see what you have to offer, Tatcha. For centuries, geisha have used delicate mists, one of the Okinawa red algae. מה זה יפני? Tatcha זה יפני? זה לא ידעתי. San Francisco. Yeah. Oh, made in Japan. One step. Camellia Cleansing Oil של טאצ'ה, את השמן להסרת איפור שלהם. לקחתי את זה קרם הגנה שהוא בעצם ממלא נגבוביות, אז זה סוג של פריימר עם קרם הגנה, דברים שאני אוהבת
לא יודעת, אמרתי ננסה גם את זה. מקאבר אפקס לקחתי גם את הפודרה שלהם, פשוט הפודרה בתפסורת לקיבוע איפור. שמעתי על זה הרבה דברים טובים, אז זה גם היה משהו שלא היה בעקבות המלצתכם או משהו כזה, פשוט אני רציתי לנסות. יש לי פה עוד משהו של טאצ'ה, אומייגאד. פילטר פיניש פרוטקטיב פריימר. זה נגעתי בזה בחנות וזה סקרן אותי. זה פריימר שהאמת לא ראיתי שיותר מדי מדברים על זה ברשת. אם שמעתם על זה משהו, תגידו לי בתגובות. איך זה מגיע, ארוז טוב? אפשר לחשוב. תראו איזה אריזה יפה. וזה בעצם פריימר שזה קצת כמו, מזכיר לי קצת את של קלרינז אם אתם מכירים, את זה שממש ממלא נגבוביות כאלה, גם למק יש משהו דומה, של מק אני פחות אוהבת, זה הרגיש לי מאוד מאוד מעניין אבל שנגעתי בזה בחנות, מעניין למה זה, זה בשביל כאילו להוציא? טארט, לקחתי את המאטיפיינג פריימר, פורלס מאטיפיינג פריימר שלהם, זה קיבלתי כל כך הרבה בקשות לנסות. משהו מוזר, כנראה שיש איזה יוטיובר מאוד גדול שכנראה בדיוק המליץ על זה או משהו, כי כאילו על הסרטון שלי מלא מלא תגובות בקשות לזה, מלא. Born This Way Super Coverage Multi-Use Sculpting Concealer של Too Faced, גם לזה המון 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 בקשות. מוצר די חדש, כמה חודשים, זה נראה כמו מייקאפ, זה לא, זה קונסילר, תראו את הגודל המטורף של הדבר הזה. ממש מזכיר את השייפ טייפ מבחינת הוונד. המוכרת בחנות אמרה לי שזה מאוד מאוד יפה גם כמייקאפ על כל הפנים, אז אנחנו ננסה גם את זה. קונסילר של לורה מרסייה, זה משהו שגם יצא ממש לא מזמן וקיבלתי הרבה בקשות לעשות סקירה על זה, אז אנחנו ננסה גם את זה. אני מתרגשת, יש פה כל כך הרבה מוצרים שאני בטוחה שרובם טובים ואני אוהב, כי זה רובם זה כאילו באמת מותגים שאני מאוד אוהבת ואני יכולה די לסמוך על ההשקות שלהם. פנטי ביוטי, גם את הקונסילר שלה בחרתי לנסות, והאמת שבמקרה שלה לקחתי שניים כי לא ממש הצלחתי למצוא גוון אחד שמאוד אהבתי, אז אמרתי ניקח שניים ונערבב, אחד הוא קצת יותר, וואי זה ממש קשה לראות פה, אבל אחד הוא קצת יותר פיץ' ואחד הוא קצת יותר צהוב. טאג'ה זה מותג מאוד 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 חמוד, שיש להם סטנד מאוד יפה בספורה, הכל כזה מאוד מזכיר כזה K-Beauty, זה made in Korea, אבל זה מזכיר את ה-K-Beauty מבחינת כל האריזות גם, זאת אומרת, מה זה מזכיר? זה K-Beauty, כן? כי זה כאילו איפור קוריאני, אבל הקטע שם זה באמת כל הפקג'ינג נורא נורא חמוד וכל זה. זה היה המוצר היחיד אני חושבת שלקחתי, כן, היה איזה משהו של סמקים כאלה שלא כל כך התחברתי לפורמולה כשנגעתי בהם, אבל זה היה נראה לי חמוד. זה, תראו, זה פשוט שלוש צלליות באחד, וספציפית גם מאוד אהבתי את הגוונים, זה סקרן אותי, אני לא יודעת למה, בזמן האחרון דברים שקשורים כאילו לצלליות וצלליות בודדות וזה אני כאילו פחות, אבל זה ממש מנצנץ וגם כאילו בגוונים שאני מאוד אוהבת, הכל כזה גוונים ורודים אדומים כאלה. אז מהודה ביוטי הרבה ביקשו שאני אנסה את הצלליות קרם החדשות שלה, המוכרת בחנות אמרה לי שהיא לא אוהבת אותם בכלל, והיא ראתה שלקחתי מלא, והיא אמרה לי, אני רוצה להמליץ לך, כאילו אל תקחי מלא מהם, תקחי רק אחד אם את רק רוצה לצורך העניין לנסות אותם, אבל אני בטוחה שאת לא תאהבי את זה, ואני כזה, אוקיי, אז אני באה למוצר הזה עכשיו עם כאילו ציפיות הכי נמוכות שיש, אז אולי, לא יודעת, נראה, ננסה את זה, נראה מה דעתי. תגידו לי מה הייתם רוצים לראות לגבי המוצרים האלה, הייתם רוצים פשוט לראות אותי משלבת אותם בסרטונים, הייתם רוצים לראות סרטון שלי מנסה את המוצרים האלה, הייתם רוצים פשוט לשמוע עדכון, נגיד עוד כמה שבועות אחרי שניסיתי את כולם, מה אהבתי ומה לא. תגידו לי בתגובות איך הייתם רוצים שאני אגש לזה, לגבי להעביר לכם את ה... המלצות או לא המלצות. מילק מייקאפ, מישהי אחת ביקשה שאני אנסה את זה, שזה ה-Cooling Water Stick. זה מוצר שהוא טיפוח יותר ממה שהוא איפור, הוא פשוט אמור להרגיע את האור. מזלי היה את זה בגודל מיני מוקטן כזה, אז אמרתי אני אקח את הקטן קודם לנסות את זה ולראות אם אני באמת מתחברת. לקחתי
פלטה שבחיים לא שמעתי על המותג הזה, אבל הפלטה הייתה נראית לי נורא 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 יפה. קוראים לזה The One Lawless. אין פה שום דבר שהוא כאילו משנה לי את היקום, אבל זה פשוט כזה ערבוב של גוונים שאני מאוד אוהבת, ונראית לי פלטה סופר שימושית, ואמרתי שבא לי ממש לנסות את הפורמולה ולראות מה זה המותג הזה, כי אני לא מכירה. The One, מעניין, לא יודעת, שמעתם על זה? Lawless, The One, אני לא יודעת אם... The One, כן, נראה לי The One זה השם של הפלטה. לא שמעתי על זה כלום, מעניין אותי, אם שמעתם זה היה לא כזה זול, כאילו, מה זה לא כזה זול? Fair, האמת, לכמות שמקבלים, זה עלה איזה 70 או 80 דולר, אבל בואו נראה אם זה שווה משהו. והמוצר האחרון שאתם ביקשתם שאני אנסה, זה הג'ל הגבות החדש של אנסטסיה, הדיפ בראו ג'ל. אז לקחתי את זה ואנחנו ננסה את זה. אתם יודעים מה? אולי ננסה את זה עכשיו, כי אני צריכה משהו בגבות שלי, אני לא שמתי היום ואני צריכה. אתם עדיין אוהבים לראות את הגרירות שלי? לא יודעת אם זה כאילו טרנד שעבר, או שעדיין אנשים אוהבים לראות כאילו מה קניתי. אני חושבת שאולי במקרה הזה זה מעניין, כי זה באמת מוצרים שאין לנו בארץ. לקחתי את המדיום בראון, שזה הגוון בעיפרון של אנסטסיה שבדרך כלל אני אוהבת לקחת. הוא טיפונת כהה, אבל אין לי בעיה שהגבות שלי כהות, זה לא מפריע לי. נחמד מאוד, זה כן הוסיף לי צבע. להגיד שזה שינה לי את החיים? אני לא חושבת שזה שינה לי את החיים, אבל אתם יודעים מה אני שמה לב? אני ממש צריכה פודרה. זה בעיה כאילו עם מוצרי גבות. מוצרי גבות, כאילו כמה אפשר להיות מהפכנים? לא יודעת, אתם יודעים, רק אחרי כאילו שימוש כמה פעמים, אז אפשר באמת לדעת אם אנחנו אוהבים את זה או לא. בוא נביא מברשת. אוקיי, אז ניקח ככה טיפונת מפה, ונעשה טאצ'אפ פה. That's nice. Oh yeah, that's nice. זה עשה עבודה ממש טובה. Okay, you're good. בוא נדבר מורפי? בוא נדבר מורפי. יש לי מלא, לא, מלא מורפי שם מאחוריי. בוא נביא את זה. מורפי, מורפי, מורפי. כולם רוצים לדעת מה קורה עם מורפי. אז מורפי זה מותג שהאמת ש... שניסיתי פלטות שלהם בעבר ולא כל כך התחברתי לאיכות של הצלליות, אני חייבת להגיד את האמת, אבל בשנים האחרונות כולם מדברים מורפי, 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 ואני ידעתי שכשהפלטה של ג'יימס צ'רלס חוזרת למלאי, אני חייבת להשיג לי וגם לאחת הצופות שלי. אני ידעתי שתהיה מישהי שפשוט כל כך כל כך כל כך תשמח לקבל את זה. אז בואו נפתח את זה ביחד ונראה את זה בפעם הראשונה, כי האמת, כאילו ראיתי את זה אונליין, בטח בסרטונים שלו ובכל מקום, אבל אף פעם לא ראיתי את זה במציאות, אז... אוקיי, אז ג'יימס בעצם רצה לעשות את הפלטה שלו עם מורפי הכי צבעוני שיש, ואכן זה אחד הדברים הצבעוניים. אני חושבת שזו פלטה מאוד מאוד כיפית למי שבאמת אוהבת מאוד לשחק באיפור. אני חושבת שיש כאן הרבה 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 צלליות, אני לא אגיד מיותרות, אבל אני לא רואה מישהי באמת משתמשת ברוב הצלליות האלה ביום יום. אני חושבת אבל שזו פלטה מאוד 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 טובה מבחינה הגיוון של הצבעים, והיא מאוד מאוד כיפית, ואני חושבת שזה משהו שמאוד הייתי שמחה לקבל כמתנה. כמובן שיש פה גם הרבה גוונים שהם כאילו לגמרי wearable. בא לי להגיד רק מרושם ראשוני שאני חושבת שחסר פה חומים מתים לטשטוש יותר, אבל אני רוצה רגע להיכנס לקו המחשבה שלו, ובטח הוא אמר לרוב האנשים כאילו יש את זה או אפשר להשיג את זה בפלטות אחרות, ודווקא את המקום אני רוצה לתת במה לצבעים שלא כל כך רואים ביום יום. אז מאוד מסקרן אותי, אני מאוד רוצה לגעת באיכות. הוא קורא לזה pressed pigments,
אז אנחנו נראה אם זה יותר איכותי מהפלטות של מורפי שניסיתי בעבר. אני מאוד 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 מתרגשת, ואני מאוד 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 מתרגשת שאני גם יכולה באמת להעניק לאחת הצופות שלי אחת פלטה כזו, כי אני בטוחה שיש צופה שלי שכאילו מתה להשיג את זה. אז אם את אחת שפשוט מתה להשיג את הפלטה הזו במתנה, כמו שאני בטוחה שיש הרבה כאלה, מאוד מאוד פשוט, אתם פשוט צריכות להיות רשומות לערוץ הזה, תפעילו את הפעמון ותשאירו לי למטה תגובה עם השם שלכם ומייל, ודרך שאני אוכל בעצם ליצור קשר עם מישהי אחת רנדומלית, ואני אוכל לשלוח לך את זה מתנה ממני אליכם. שוב, אני אוהבת כל הזמן לתת לכם מתנות, פשוט להראות לכם שאני מאוד מאוד מעריכה אתכם, ובאמת הכמויות האיפור שלי יש, אני אוהבת פשוט לחלוק את זה עם בנות שאוהבות איפור כמוני. בנים גם, גם בנים, גם בנים, גם בנות, חשוב להגיד, כל מי שאוהב איפור, כן, אני חושבת שזה מאוד מאוד מרגש, מאוד מרגש אותי בתור יוטיוברית יוצרת, לראות יוטיובר יוצר שהגשים חלום, וכן, מהמם. רגע, סליחה, וגם לא דיברתי על זה שקניתי גם את הקייס שלו, את כל הסט שלו של המברשות. אני לא יודעת למה קניתי את זה, אני אגיד לכם את האמת, זה היה כזה קצת כזה, טוב, יאללה, נו, אני כבר קונה את הפלטות, אני כבר אקנה גם את זה. כשקיבלתי את זה, זה מאוד סקרן אותי, אז כן פתחתי את זה ישר לראות את זה. הקייס מהמם, הקייס באמת מזכיר את שלי כמובן, אבל הרבה יותר גדול. אני חושבת שהוא מרשים מאוד למאפרים מקצועיים, זאת אומרת כמות גדולה אפשר להכניס כאן. אבל כשפתחתי את זה וכאילו ראיתי את המברשות, לרגע אמרתי לעצמי, מה? Like, Ashley, what are you doing? כאילו, למה קנית את כל זה? את לא צריכה את זה, יש לך תליים מברשות שלך. אבל גם, כאילו, כשהסתכלתי בפנים, ראיתי שנגיד יש 3 מאותה מברשת, ו-4 מאותה מברשת. זאת אומרת, לא, יכול להיות שזה קצת מיותר, טוב, מאוד מיותר שאני קניתי את זה, בטח ב-$190, אבל כן, לא יודעת. ננסה את המברשות של מורפי, כי אף פעם לא ניסיתי אותם, והגיעה גם הספוגית שננסה גם את זה. אני למה אני צריכה את זה? אני הכי לא צריכה את זה ביקום. יכול להיות שאני אגריל חלק מהמברשות האלה אחרי שאני אנסה אותם, נראה מה דעתי עליהם. יכול להיות שאני מאוד אוהב אותם, ואז אני ארצה את כולם לעצמי, אבל זה כאילו מצחיק אותי שאני בתור בעלת מותג לספוגית ומברשות איפור, שכאילו קניתי את זה, אבל בסדר, פרגנת, פרגנת. ואם אנחנו מדברים על ג'יימס צ'ארלס, אפשר לעבור הלאה לג'קלין היל, שגם את הפלטה שלה, האמת, רציתי לנסות כבר הרבה זמן. חברה מאוד טובה שלי, מאוד התלהבה מהפלטה הזו, והיא אמרה לי, אומייגאד, אני לא מאמינה שלא ניסית את זה. אז קניתי גם את זה. זו פלטה שאם אתם שואלים את הדעה שלי מרושם ראשוני, אני חושבת שזו פלטה הרבה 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 יותר שימושית. היא כן, יש לה הרבה גווני טשטוש, הרבה שימרים יפים. יש גם את המשחק הכיפי בצבע, אבל אני חושבת ששוב, במקום מאוד לביש, wearable, שרוב האנשים, אם הם כבר קצת יותר משחקים עם צבע, ישחקו עם זה. אני חושבת שזו פלטה יותר, שתהיה יותר שימושית לרוב האנשים, אבל אני לא יכולה להגיד שום דבר על האיכות, כי אני עוד לא ניסיתי את שתיהן, אז אני צריך לנסות ולחזור אליכם עם זה. ממש יפה אבל. אבל אני מתרגשת לנסות את שני הדברים האלו. אני לא מאמינה שעד עכשיו כאילו לא היה לי את זה, איזה מין יוטיוברית אתה שלי, אבל בסדר. ככה זה שאת חיה בצד השני של העולם, ואת צריכה לקנות את המוצרים האלה, ואת לא מקבלת אותם דרך יח"צ, כמו כל שאר המשפיענים בעולם. ואין לי שום בעיה עם זה, אין לי שום בעיה להוציא את הכסף לנסות, אבל זה אומר שאני גם צריכה לחכות שזה יחזור למלאי, כמו כולם. כשכבר הזמנתי ממורפי, אז כבר אמרתי, יאללה, על דרך אני כבר מזמינה עוד כמה דברים שנראים לי מעניינים מהאתר. אז הזמנתי את ה-Dare to Create 39A palette, שגם זה מאוד סקרן אותי פשוט לראות אם האיכות של הצלליות שונה או יותר טוב מפעם, ולא רק בג'יימס צ'ארלס וג'קלין היל. זאת אומרת, גם אם בפלטות הרגילות שלהם הם שיפרו את האיכות, אז קניתי את זה. גם זה פשוט נראה לי גוונים שאני אשתמש בהם המון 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 המון, ואני רואה שכאילו הקטע שיש כאילו גדולים באמצע וקטנים בצד, זה לא משהו שרק ג'יימס עשה. זאת אומרת, הם עשו את זה
עם פלטות אחרות שלהם. שם עוד פלטה שהייתה נראית לי פשוט מאוד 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 יפה, ויפה לקיץ, זה ה-35G Bronze Goals, וזו פלטה, תשמעו, בין כל הצלליות שיש לי כאן, כאילו יש לי בערך כל צללית ביקום ואני לא צריכה כלום, אבל זו פלטה שהיא נורא נורא עני בגוונים, ואני חושבת שגם היא תהיה לי שימושית בקיץ, או האמת שגם בחורף, כל הזמן. למחיר, באמת, המחיר של מורפי הוא זול, כאילו לכמות שמקבלים כאן זה באמת זול. כן חשוב להגיד שהצלליות של מורפי מיוצרות בסין, ולכן אני מאוד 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 מסוקרנת לדעת לגבי הפורמולה עצמה והאיכות, כי מאוד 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 קשה, או מאוד קשה להרשים אותי עם צלליות או איפור בכללי שמיוצר בסין. אני לא אומרת שאין דברים טובים, אבל זה קשה להרשים אותי, זאת אומרת, יש מעטים של הדברים שהם מאוד מאוד טובים. אני חושבת שזהו. אז כן, זה כל האיפור שקניתי בנסיעה האחרונה שלי לצפון אמריקה. מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון, לא לשכוח להשתתף בהגרלה אם זה משהו שמעניין אתכם, ואנחנו ניפגש כמובן בסרטון הבא. Love you guys! Bye!